Thank you.
מה זה אדום? אריק. חכה רגע. יכול, יכול. יכול, אריק. כן, יכול. מספר 15 הוא לא אקטואלי, כל השאר כן. מה? לא, לא היית צריך לקחת אותו, כאילו. כל השאר טעונים? מה? לא, סבבה, אז יש לך 10. 15 אל תיגע בו פשוט. סבבה, נו זה הכל, אז אין, הוא לא קיים אחי. בסדר, רק תסגור להם, אין בעיה, חיים שלי, תסגור להם רק את הרצועות כמו שצריך. ביי.
Yeah!
Hey, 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 hey.
גן חיות בטבריה. בואי לה, זה פאקינג זו היר. כן, נו מה, כברן הלך לזה, שלך. נו מה? כן. אני בחיים לא ראיתי דבר כזה, אני אומר לך, אני חושב שהם גם כללים אותי, כי הם זיהו אותי בתור צלם של נשר. אוי לא, אוי כבר הסיבור. טוב יאללה, טבריה, יאללה נדבר, תן לעבוד. נו. אז תן לי לסיים. תן לי לסיים, יש מלא, תן לי לסיים. ביי. בסדר, ביי.
Thank you.
Yeah.
איפה אתה? למה אתה, למה אתה רק עכשיו עוד לא באוטו? כבר מאוחר. כמה זמן הפקק הזה? טיק טק? יאללה. 2:30 תהיה באוויר. מקסימום. או, יופי, יופי כפר. תעדכן אותי שאני אשלח לו את זה. יאללה, תעדכן אותי. ביי ביי. שולח לך מספר טלפון, זה לילך, תדבר איתה, כן, תן לה את הכתובת, תגיד לו נפתלי שלח אותי, אני צריך לבוא להביא לך חומר. בסדר אחי? תזכיר איתה שאת השם הפרטי שלך. איך העצים החדשים? עדן, שנייה, ביי.
ממש לא, ראיתם שלא. Hey!
איפה זה נשק? Come on.
אתה באוויר? אני בודק, תן לי דקה, ביי. תגיד, קרנפי, מאיזה דקה זה התחיל? בדיוק על המחצית? זאת אומרת, שתי דקות נצפה בלבד. בסדר, לא משמעותי, ביי. איזה דקה אנחנו חבר'ה? אתם בטח לא יודעים.
של העיריות
למה לא אמרת שאתה בא? לא הייתי בא. אה, אתה רק לא לי. Thank you.
מצב חזק לגול. מצב לגול. מצב בטוח לגול. מישהו עם רגל ימין ו... אתה לא מכיר אותם שם? לא. אז אתה כמוני. כן, אותו דבר.